שונציון הנה אינם, בירושלים מבשרת אין, ומאורי כי באורך, כבוד אדוני עלי זרח, כי נחושי חסר עצמי ערבי נאומי, ברך אזרח אדוני. יראה, יראה. ושתם אל אחר ימעה בהסלחה בכל מעשי ידינו כדכתי ושם אל אחר מידע זמאז דקה ולא ישעו ליהודים הייתה אורה וזמעה וזור ויקר וכתיבה את דוד יחוד אל אחר מזכיל ואדוני עמו כן יהיה עמנו תמיד כן יהיה עמנו תמיד ונחמד זחן בעני אדוני כן נמצא חמזר אדם בעני אלוהים ואדם אלוהים נעשי חי אלוהים המוזרים ויקמנו אל האדמים ענינו בשם בת השם שרח רבותיי כוונה לא לדבר באמצע סברי מרנאי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגבר אמן ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא עצי בשמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. נו, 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 נו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, ובין אור לחושך, ובין ישראל לעמים, ובין השבי הנה ששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני, המבדיל בין קודש לחול. המבדיל בין קודש לחול, טוב, שבוע טוב.